אתה רואה אותו חמי? כן. תבוא לפה. אני בא, אני בא. קח גם את ההליקופטר. אתה רואה את ההליקופטר? חמי, מה אתה אומר? יעשה לופ? יעשה לופ? לא יודע. לנסות? לנסות? אתה מביא אותו לפה? רואה אותי? כן, תבוא לפה. רואה אותי? כן. הוא צריך לנחות? אני לא רואה אותו. נוריד? תוריד. רגע, חבר'ה. אל תלחיצו אותי, הלב שלי גם ככה ב-750. אוקיי, נחת. לאט לאט, תזוז, לאט לאט. לא. לא! סריטות בטח יש לה. בסדר גמור, בובה. היית במהירות גבוהה כשנחת. ועוד הלכתי רחוק בכוונה. אבל הספקתי לסובב אותו. פחדתי שאני אסובב אותו חזק מדי והוא יתהפך. חבר'ה, נחיתה הוכתרה